שנייה, שכחתי. כולי מתלהבת וזה. שש! אז היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. איזה לא שגרתי זה שאני מצלמת את הפתיח של הוולוג בחדר של... היה לי. כן! יאללה, אוקיי, יאללה. סיוון רוצה לצלם עכשיו סרטונים לערוץ שלה. למי שלא יודע, יש לה גם ערוץ, הקישור תמיד בתיבת מידע. אז יאללה, הן קוראות לי לצלם. אני באה! אנחנו הולכות לצלם את הרמן החריף אקסטרה, זאת אומרת, כפול שתיים. אני רק רוצה להגיד לכן, הן בחיים לא טעמו את זה, אתן הולכות לסבול. יהיה לכן רע. אני יודעת שאני אסבול, נראה לי שיהיה פחות. אז בהצלחה, אני לא אוכלת את זה. אני אראה לכם את הסט שהן בנו כאן. רינג לייט, מצלמה, סופט בוקס, חלב סויה, זה הרמן החריף. אומייגאד, עכשיו תורי לאכול. אני הבטחתי שאני לא אוכל את זה יותר. למי יש יותר סיכוי לברוח מהבית? מיכל, כי היא עזבה את הבית. מיכל, תאכלי. אני לא מאמינה שאני אוכלת. תפילה אילה. אימאלה, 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 אני מליחה את זה. אני מתחרטת שאמרתי שאני רוצה, אני פתאום לא רוצה. את רוצה. למי יש יותר סיכוי לאבד בחול? מיכל, מי בעלת בימוי עצמי גבוה? ביי! סיימת את הסרטון בצד. לא! אומייגאד! איך אתן... מי הכי נדיבה? קשה לי כי אין ממש נדיבה, אבל נראה לי מיכל. איך אתן לא צורחות? למה רק אני צורחת? כי יאללה, ככה יש זה. אני לא יכולה, זה נכנס לי לתוך... אמרתי רק שככה תגידי. למי יש יותר סיכוי להרוויח מיליון דולר? מיכל. למרות שגם לי ילד, אבל... איך אני נראה? מיליון דולר. יאללה, מי? אני כולי צ'ים צ'ים צ'ים. מי יותר אוהבת לאכול באוטו? מי הכי חברותית? האמת היא שהיא ממש חברותית, אבל מיכל פשוט חברה של מלא אנשים. אני אכל מיכל, תמשיכי לאכול. יש לי דמעות. ים של באופי. הקול שלי השתנה בגלל החריף. מיכל זועקת, חלב סויה, דודף לה בהרפה. תרגי. טוב, יאללה. כפשתי. אומייגאד, הפרצוף של אחד הטובים. ים של חריף בשתי ידיים. או, פה שלי. זה מה שנשאר, היה סרטון. פשוט סבל, סיוט. אני בכלל לא תכננתי לאכול מהרמן החריף, אבל זרמתי איתן. אני מדברת כמו לא... יש לך מזדר. כי אני מדברת לא טוב בגלל שהחריף... וואי, השפתיים שלי פתאום כזה בום. זה טבעי, זה בטבעי. ממש. האמת ששמתי עודם לפני, אבל זה טיפה כזה גדיל לי. וואי, רואים לי את הדמעות? ואני התאפרתי. טבעי זועק. שוב אליי. אני שונאת את החיית שלי. אה, כן? זה אתן שגרם. תן לי לסבול עכשיו. זה נשמע, את בחרת לקחת חלק. סליחה. עדיין יש לה מסבל. מה, אני אתן לכם לסבול לבד? אמרתי, יאללה, בוא נעשה את זה ביחד. אני בדיוק רואה את הוולוג שלה והיא מציקה לי. זה מה זה מצחיק אותי כשאתן צפות בוולוג שלי? למה? אנחנו לא חיות איתך, אנחנו לא יודעת מה את עושה. כן, אבל כאילו, לא יודעת, אתן החיות שלי, זה כזה, לא יודעת. למרות שגם אני צופה בסרטונים שלכן, אז כאילו. אינבלולה המתוקה הביאה לי כמה בגדים אישיים שהיא לא רוצה ללבוש יותר. מאיפה זה? היא אמרה לי עכשיו שזה לא משיעין. היא סתם שמה את זה בשקיות שלהם. זה מ-H&M ומכל מיני מקומות אחרים. מה שאני לא אקח אני משאירה לך כאן. הבאת לי בגדי חורף בדיוק כשכבר חם. אוי, זה יפה. נראה לי אני אקח את זה, זה גם נראה לי יעלה עליי. וואי, יש לזה את הריח שלך. כל פעם שאני אלבש את זה, אני ארגיש כאילו את איתי. אם אתם תוהים למה אני צועקת, פשוט היא ליטרלי מאחורי הדלת, עושה כל מיני דברים. האמת שאת זה לא אהבתי, זה גם לא נראה לי יעלה עליי. וזה אני משאירה לך, אינבלוש, אבל תודה רבה. והחבילה האחרונה, החבילה הלק. והדבר האחרון שהיא הביאה לי. האם אני מריחה כאן משהו שאני אוהב? או! זה מ-H&M. אני אוהבת שזה ניטרלי, אני יכולה להתאים עם זה כל מיני צבעים. אני לוקחת. הדבר האחרון. או, וואו. זה יהיה ממש חם. וזה מקסטרו. וואו, זה ממש שווה. אני לא יודעת אם לקחת את זה או לא. מצד אחד זה יפה. מצד שני, זה לא כל כך הסטייל שלי. לא בא לי סתם לקחת את זה. ואז שזה יישב לי סתם בארון. יאללה, אני מודדת את זה. כי אני לא סגורה על זה. מה אתם אומרים, אני אקח את זה או לא? אז אני סיוון ויעל עכשיו נוסעות לאכול איפשהו. פתחו כבר את כל המסעדות והקניונים, נכון?
אז כן, אז אמרנו יאללה, למה לא נלך לאכול? וואי, מלא זמן לא אכלנו בחוץ ביחד. מה אתן רוצות לאכול? סושי! את רוצה סושי אל? אני לא אוכלת סושי. אה, אז תאכלי נודלס, את כמו ניקיטה. סושי וסייה! וזה שסיבה נוהגת, אני חייבת להגיד, בהתחלה פחדתי, אבל וואלה, היא נוהגת ממש טוב. כאילו פחדתי רק בגלל שהיא האחות הכי קטנה בבית, אבל כשחושבים על זה, היא כבר לא קטנה, היא כבר בת 21 עוד שנייה, וגם יעל. ותכלס, היא לא באמת הכי קטנה, היא כולה קטנה מיעל ב-10 דקות. אני גם יותר גבוהה מכולכן. בסדר, אל תשתחצני. סיוון נוהגת 10 מתוך 10, וואלה הייתי לוקחת אותה חלק. בכלל נוהגת. נכון, אני לא נוהגת כי לא בא לי. אז תכלס הייתי לוקחת את סיוון להיות הנהגת הפרטית שלי, כמה את רוצה לשעה? את חייך. את חייך. אני אביא לך 50 שקל לשעה, תהיה הנהגת שלי? כן. וואלה. 60. 60, יאללה. דיל. מעכשיו סיוון מסיע אותי לכל מקום. סתם לא. המצלמה מתחרפנת. או וואו. אגב, שכחתי לומר שהיום בבוקר הצבעתי ביחד עם יעל וסיוון. זו פעם רביעית שלנו. באמת? בצבא הצבענו 3 פעמים. פעם קודמת... קיצר, פעם קודמת היה תור מטורף. אז אם תהיתם למה המצלמה עפה, זה פשוט שבדיוק היה אור ירוק. אז סיוון הייתה צריכה לנסוע. כן. הגענו לסושי, אלו שזמינה נודל, וסיוון הזמינה את הטמפורה שנראה אש על הגולש. מי אומר אש על הגולש? תודה רבה, תודה. לקחתי גם צ'יפס בטטה כי אני ממש אוהבת. מה זה הסושי הזה? אני יכולה לטעום לך מזה? זה נראה כל כך מיוחד. סיוון, זה מדהים. מה זה? זה חביתה של סושי. ימים, בתיאבון. כן, מעולה, תודה. הצ'יפס בטטה, קריספי ברמות, קבלו. חוזרים הביתה. את חוזרת לבית אחר. כן, זהו, אני עוזבת. כאילו, אני אחזור, פשוט החלטתי, בגלל שהיום יום בחירות ויש נסיעות חינם. סתם לא. תכלס, אני רוצה לעשות כמה סידורים בבית ביום רביעי וחמישי, וביום שישי אני אחזור ביחד עם ניקיטה לבית של ההורים. אני עוזבת אותן, ולוג בתוך ולוג, גם סיוון מצלמת ולוג לערוץ שלה. ביי בנות! זהו, רגע, אני אקח את התיקים שאני לא אשכח. וואי, יש לי את כל זה לקחת, אומייגאד. מי רוצה לבוא איתי הביתה, לעזור לי לקחת? תראו את מי אני רואה כאן. היי, מה קורה? שלום לך. איך החיים? וואלה. האמת שאני גמורה מהעייפות, בדיוק עכשיו סיימתי להתקלח. עכשיו השעה 9:22 ואני כבר רוצה לישון. טוב, עד כמה אני עייפה מ-1 עד 10? אני עכשיו צילמתי לכם נאום. ניקיטה כאילו היה עד לנאום שלי, ופתאום המצלמה נכבאת. לא צילמתי, לא לחצתי על האדום, על הרקורד. אני סתומה, אתם רואים כמה אני עייפה וכמה שאני צריכה לסיים את הוולוג כבר? מה שאמרתי בנאום המרגש שלי, אני אחזור על עצמי, אני מצטערת. לא, אין בעיה, כן. תעשי גם פעם שלישית, תוודאי שאת מצלמת. לא, עכשיו זה... יש כאן נקודה אדומה. אמרתי שכאן אני אסיים את הוולוג כי אני באמת גמורה מהעייפות ואני לא רוצה לצלם לכם כשאין לי אנרגיות או כשלא בא לי לצלם לכם כי אני רוצה לצלם רק שבאמת יש לי כוח וגם אני לא רוצה סתם לזייף לכם חיוך למרות שאני כן מאושרת שלא תחשבו. פשוט עכשיו ספציפית מה שאני רוצה זה פשוט... לישון. אז סורי אם אין יותר מדי תוכן הפעם. תודה לניקיטה. לבריאות. לבריאות. תודה לניקיטה שהפך להיות מקפל הבגדים הרשמי של הבית. איך היה להיות יום שלם בלעדיי? לא כיף. תכלס הרגשתי את זה רק אתמול בערב. כי היום בבוקר כזה עבדתי, וכל היום עבדתי, כן. וחזרתי עד פה. אני חוזרת הביתה, אני רואה יש בלגן, אני כזה, מה קורה פה? כאילו יום אחד אני לא נמצאת, בום, בלגן. זה רק מוכיח שכנראה שהמבולגן של הבית זה לא אני, זה הוא, והוא מעמיד פנים. סליחה. עובדה, אני כשאני הלכתי הביתה היה מסודר. שותף. כמה כוסות שלא שותף. לא, גם פה, תסתכלו, הספה. מבולגנת, אני רואה שם קרטונים, זה עניינים, נעליים מפוזרים, מה? זה הנעליים שלך, מיכל. נכון, בסדר. וקרטונים גם שלך. נכון.
ונעליים זה מפוזרות, לא מפוזרים. אין, אני אמרתי לכם, הראש שלי כבר לא עובד עכשיו. אז אם אתם נהנים מהוולוגים שלי ואתם אוהבים את ולוג מצא, אני רואה שהרבה מכם אוהבים וזה ממש כיף. אני רוצה באמת להודות לכם על כל הפרגון והתמיכה. זה כזה כיף שאתם אוהבים ומעריכים את ההשקעה שאני נותנת לכם. וואי, כואבת לי היד. אני אעשה מתיחות. המצלמה הזאת כבדה. תודה למי שנרשם, ומי שלא נרשם ורוצה להירשם ולקבל עוד תוכן כזה, אז תפעילו את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה סרטון חדש. ותיתנו לייק לסרטון. למה ניקיטה? כי הסרטון הזה זה הסרטון הכי טוב. לא, כי יוטיוב יקדם את הסרטון ככה. נו, לא תיתנו לייק לסרטון הכי טוב? איזה מגזים אתה, זה ממש לא הסרטון הכי טוב שלי. בכל מקרה, מה שלך, של כולם? טוב, הוא סתם מרים לי. עלה עוד סרטון הכי טוב שבעולם. עולה היום, עכשיו כשאתם רואים את זה, זה עולה. תמצאו לי חבר יותר מפרגן ממנו, כי אני לא מצאתי, הוא הכי מפרגן שיש. גם לי עולה סרטון. אז שלך הכי טוב בעולם. לא, הנה, שלי... ראית? אני מרימה לך. שלי גם הכי טוב בעולם. טוב, די, הוא יותר מדי מתחנף אליי. הוא בטח רוצה מסאז' סתם. לא חשבתי על זה, אבל כן, עכשיו כן. סליחה? תראו כמה בגדים קיבלתי בזמן הזה שאת מדברת. יופי, גם אני מקפלת בגדים. לא. שלא תהפוך אותי עכשיו לאיזה עצלנית. אתם ראיתם את זה תוך שנייה, אבל כמה קאטים עשינו. כן, יפה, כל הכבוד, עזרת בבית. מחיאות כפיים, בבקשה, אני רוצה. בבקשה, מחיאות כפיים, בבקשה, גם אתם. הם מוחים, אתה לא שומע? חלש. טוב, די, זה קרינג'י. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו כוס מים. פינת הדבר הטוב. הולך לנוגה ברוש, והיא רשמה, התקבלתי לבית ספר לאומנויות. מזל טוב. איזה כיף, וואו. האמת שתמיד רציתי להיות בבית ספר לאומנויות, אבל אני לא כזאת כישרונית. כן, רציתי ללכת למשחק, אבל רציתי גם ללכת לקולנוע, אז בסוף הלכתי לבית ספר רגיל, ולמדתי שם. קולנוע. איזה משהו אומנותי אתה אוהב לעשות? לצייר אולי, אתה יודע? לא, אני לא יודע לצייר. לרקוד? לא. לשיר? לשיר יותר. לשחק? לא. לנגן? הוא יודע לנגן על גיטרה חשמלית, גיטרה רגילה, אקוסטית. שזה אותו דבר. ופסנתר. יא, ניקיטה ממש כישרוני, באמת. גם שמעתי אותו מנגן. שכחת הכל? אני זוכר אולי. דווקא כשהיינו ברוסיה, הוא ניגן ממש טוב על גיטרה. אם אתם זוכרים את הוולוג שהוא שר לי שיר, זה היה ממש רומנטי. הוא כזה בלה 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 בלה, ספסיבה, ואני כזה, מה? יא, טיביה, לובלו, מיכל. טוב, אז אנחנו מקווים שנהנתם מהוולוג, ושיהיה לכם יום נפלא. ביי, שלחתי לישון, אני עייפה, ביי. Thank you.